בוקר טוב, הנה הבן שלי הבכור, מיכאל. מה נשמע? מה קורה? בוקר טוב. רוב האנשים יודעים שלא מומלץ לעבוד עם המשפחה. אבל רוב האנשים הם לא פבלו רוזנברג, שמגיע ליום העבודה הזה עם בנו הבכור מיכאל ואחיו שמוליק, שהוא גם המנהל האישי שלו. שמוליק, אז אתה המבוגר אחראי פה? הוא עצבני עכשיו, הוא עכשיו עצבני, כי הוא הלך להביא את ג'וניור והוא לא התעורר. מיכאל, אתה מתבאס שאין לך את המבטא? לא, דווקא זה טוב לי שאין לי את המבטא. אני מתבאס שאין לו, שהוא מדבר עם רש, אין לו רש. נו, תקתק. אתה רוצה שאני אעשה? כן. מיכאל, תקשיב רגע, יש לי את הכתבה עם לירון, אני צריך שתבוא ותדבר שם, יש לנו רעיון ביחד, ואז כך הוא כזה על זה. עכשיו הייתה לו גם... הקלטות בוואטסאפ שלו הכי מצחיק, אבל זה הכי מצחיק. מה? שאתה מקליט בוואטסאפ, אני אחר כך אשמיע לך בפה. למה, אתה שם את זה בפלוס 2, אה? אגיד לך מה הכי מצחיק, אם זה בפלוס 2 זה נשמע רגיל. באמת, אני לא צוחק איתך, זה נשמע כאילו רגיל, הוא מדבר לאט. מיכאל, מה קורה? עד שזה, זה 40 שנות הקלטה, אבל זה שתי משפטים. מיכאל, באיקולייזר, תעשה שהיא תהיה יותר בס. מיכאל הוא מגיל 3 איתי על הבמות. היה מדביק ליינאפים בהתחלה, ומחבר לי כבל לגיטרה, והוא היה מקבל 20 שקל. 20 שקל זה היה? להופעה בתור בקליינר, ולאט לאט, עד שהתחלף לו הכל. אני אש, אני רוח, לא מוכר, לא ידע. אני רוצה להזמין לבמה שחקן חיזוק שייתן לכם בראש. הוא מדהים, הוא מהמם. הוא חתיך. רווק. רווק. קבלו באהבה היסטרית את הבן שלי, את מיכאל רוזנברג! ערב טוב שוני. ניסיתי, ניסיתי מאוד להילחם ברוחות. לא סיפרתי לך כמה. אבל הוא לומד שנה שנייה כלכלה ולא כל כך בא לו להיות בעסק הזה. אך בתוך המציאות חטפתי ג'ננה. אז מה התוכנית להיות כלכלן? אתה רואה כרגע לסיים את הלימודים? הוא אוהב כסף. הוא גם מבין בכסף. זה... אומר את האמת, מה? כישלון בחינוך או הצלחה, פבלו? כישלון. כן, למה? זה לא שאני אוהב כסף מרמה שלי. אנחנו באים מבית שזה כאילו מה שאנחנו עושים זה בלי כוונת רווח. כאילו אנחנו אוהבים משהו, עושים אותו. נגיד המקצוע הזה שאני עושה, הייתי עושה אותו, עשיתי אותו בחינם כל הזמן. אוקיי. שהתחילו לשלם על זה הרבה כסף, הייתי בשוק. בהתחלה לא הייתי מפקיד את הצ'קים, הייתי מסתכל עליהם. מה הלחש לך? שתביתי זה אני עומד כאן על הסף. שמוליק צמוד לפבלו כבר 30 שנה. שמוליק המנהל הכי טוב. אנחנו כל החיים, כל היום ביחד, ולא נגמר לנו הנושאים. ולאחרונה, פבלו צריך לפנות לשמוליק מקום תחת אור הזרקורים, מכיוון ששניהם מחכבים יחד בסדרה טיטו ורוחו בהוט. נו, רוצה לפטר אותי, תפטר, תלך מסביב, די. אני מנהל אותך כרגיל, תדע לך שאתה דרימר, ואתה לא מקשיב. אבל אני בסדר עם זה. ויודע מה, גם אין לי בעיה לקרוס איתך. איזה לקרוס? תשמעי, יצא בסוף שאני הרווחתי יותר ממנו לסדרה, והוא הצטלם הרבה יותר ימים. כן. כי היה לי גם את השכר שלי כשחקן, וגם העמלה שאני גובה עליו. מבינה איזה אבסורד, אך מניאק. הוא לא אמר, אני מוותר על שכרי. אז זה מתחיל, לי הייתה כתבה, לא כתבה, עכשיו אני רואה שבואנה, אחיך, אפות על אח שלי, עדיין לא הייתה לי תחרות עכשיו בתוך המקצוע, עכשיו הוא נכנס לי לפריים. אף פעם לא היית אצלי, אה? לא, לא פעם ראשונה, בואו. תמיד יש פעם ראשונה. בוא תכין, שמוליק, למי שרוצה. שמוליק, הטלנט פה לא יודע לעשות קפה, הוא צריך שאתה תכין. הטלנט רק מבשל. אתה מעיד על עצמך שאתה בן אדם חרדתי. יש לי סיבה. מה הסיבה? אני חושב שביום שאבא שלי נהרג, ואבא שלי
מעבר לזה שהוא היה אבא שלי, הגיבור, הוא גם היה רופא, קרדיולוג. ועד גיל 39 לא היה לי כרטיס קופת חולים. תכף אני אבכה קוסם. מעולם לא נבדקתי, לא כלום, כאילו זה אבא. אבא עם היד החמה שלו פה והסטטוסקופ הקר מאחורה, אם הוא היה רוצה לבלבל אותך. וביום שהוא נעלם, אז כל דבר קטן... מה קרה? איך הוא נעלם? הוא נהרג בתאונת דרכים ב-22 לאפריל 2004, עכשיו זה 20 שנה, על מעבר חצייה בפינקס. כשהוא יצא מקניות ונדרס, כאילו באו עליו ברוורס מצד השני, מנקה כבישים. הנה מאמי. הנה מאמי. לאן נעלם? ועד כמה סובך? הבישון. וכמה? ושתיים. את יותר צעירה ממני. אמא ועד 52. ב-2019 פבלו איבד גם את אמו למחלת הסרטן. אני הייתי שרוף עליה, על התחת שלה. אני חושב שכל מי שאני ומה שאני, אני חייב להורים שלי, מעבר למטען הגנטי. זה לחינוך, זה למוסר, לערכים, לאהבה הזאת, לכוח הזה. אז התהלכתי הרבה שנים בריון בעולם. להיות עולה חדש זה בגיל 6, זה קשה נורא. לעבור בגיל 19 מבית שאן לחיפה זה קשה נורא. כל הזמן הרגשתי שאני צריך מחדש. בגיל 27 לעבור לתל אביב מחיפה ולהיות סולן של סטלה מאריס ואתה לא תל אביבי, זה קשה, זה כל הזמן, וואו, כמה דברים. אבל היה לי אותם שתמיד הרגשתי את הדחיפה הזאת. אומרים בספרדית, אמפוחון, דחיפונת, כאילו תמיד הייתה היד הזאת של ההורים שלי, טק, טק, טק. אבל אני חושב שאחרי שההורים שלך מתים, היתרון היחסי בזה שהם כבר לא ימותו לך, ימותו ההורים של אנשים אחרים, אתה כבר ספקת את, את היריעה, את הכידון בלב. אבל כאילו, זה חלק מהחיים, הלמות הזה, הפאקינג שיט הזה. פבלו איבד את הוריו בנסיבות טרגיות, ואז הגיעה מכה נוספת. אשתו הראשונה, נעמי אלשך, אמא של מיכאל ועמליה, שמה קץ לחייה לאחר שנים של התמודדות עם דיכאון. נעמי נפטרה 4 ימים אחרי שעשינו פה, ערב שישי, אזכרה שנה לאמא. וזה היה כבר מטורף, זה היה too much. כאילו אמרתי, די, מה? כאילו, מה, מישהו מנסה אותך? מה, רוצה לשבור אותך לגמרי? מה זה החרא הזה? איך הם מתחילים להיעלם לי אנשים ככה? אחד נופלים כמו בבאולינג, בסטרייק. הקטע הכי קשה, וזה פעם ראשונה שאמרתי, הלכה עליי, זה כשהייתי צריך ללכת לעמליה לדירה ולהגיד לה. שמוליק בא איתי, ואני הייתי צריך לבשר, אני חושב שזה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים. והיא נכנס להתקף, ושמוליק אומר לי, תעיף לסתירה. כי את זה למדנו מאבא, כשבן אדם נכנס להתקף של היסטריה, הדבר הראשון שאתה דופק לו אחת לפנים, בהפתעה, וזה מאפס. אבא עושה את זה לפציינטים, ראינו את זה. ואני אומר לו, אני לא יכול, לא יכול, ואז הוא שלף את היד שלו ונתן לה אחד ושופ. ובאותו רגע שהיא תפסה, הוא כאילו נתן גם לי סטירה, כי אני גם הייתי זקוק לסטירה, כי אני איבדתי את זה. אמרתי, אוקיי, אני זהו, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. זה פעם ראשונה שהרגשתי שאני חסר אונים, וזו תחושה נוראית, חוסר אונים. בסדר? אני משערת שהיה, אבל ההתמודדות עם דיכאון הכבידה למשפחה לאורך הרבה זמן. התמודדות עם דיכאון, ובמיוחד אחרי המוות של נעמי, בהתייעצות עם הילדים, פתחתי על זה הרבה בתקשורת, כי זה היה חשוב לי. שיש איזו הסתרה גורפת, כאילו שזה משהו קטם, זה מבייש לדבר על התאבדויות,
על, על דיכאון קליני. לא, זה מחלה, זה סרטן של הנשמה, זה אינביזיבול. ולפעמים אנחנו זרים ובודדים. כתבתי את זה על, על אמא של מיכל ועמלי, על נובי. בדמעות שאת בוכה זה השיר שאני הכי אוהב, זה מרגש אותי א', וזה גם קצת נחמה, אפשר להגיד, לא? אף פעם אין נחמה, אני חושב שהזמן לא מרפא שום פצע. זה בטח שכן, הזמן לא, הזמן חושב. מעביר, הזמן מעביר. הוא צעיר מדי. הטרגדיה הזאת, מה עשתה ליחסים ביניכם? קודם כל, הקשר שלי ושלו תמיד היה טוב, זה אחד. רגע, כואב לי. הוא תופס אותך. רגע. ו... אם אני אשקע בזה, אסור לשקוע. אם אני אשקע בזה, זה לא... זה, אבל... קודם כל, שלנו... הם ילדים מטופלים. אני הולך לפסיכולוגית פעם בשבוע, שזה טוב. הולכים. המוות של אלשיך הגיע כשפבלו כבר היה בזוגיות עם מירי. עוד סיפור אהבה גדול שהסתיים לפני כשנתיים. לשניים ילדה אחת, בר בת ה-11. זה, אני לא אוהב להיות לבד. לא, אין, ויש מלא. כאילו, קודם כל... לא לקפוץ כמו קוף מענף לענף ולהחזיק קרש הצלה, אבל אם אתה מזהה שבאמת, כמו שאומרים היום, ריבאונד, זה לא ריבאונד. היום הוא בזוגיות עם ליאן זקס, שזכתה לכינוי המושלמת. לליאן יש 3 ילדים מנישואיה הקודמים. התוצאה היא שולחן עמוס ושמח במיוחד בכל ארוחת שישי. משפחת רוזנברג מאחלת לכם שנה טובה! אתה עוד מאמין ב-forever and ever, באהבה היא לנצח, בהאחת? אני חושב שקודם כל זוגיות זה בחירה יומיומית. זה לא עכשיו הסימבוליות הזאת של בוא נתחתן ולהגיד את הנדרים. אני חושב שכל יום אתה צריך להתעורר ולהגיד, אם זאתי, והיא אומרת, אם זה. קרן שמש מנומסת של סוף אוקטובר בעינייך. בדרך כלל, פבלו מלהטט בקלות בין שמחה ועצב. אבל הקו הזה נעשה הרבה יותר מורכב מאז 7 באוקטובר. איך לתקק לי דוד? אני בהתחלה לא יכולתי לשיר, אפילו לא בבית. לא יכול לגעת בכלי, לא... מה צריך לשיר? לא, ואז דרך ההופעות לחיילים, קודם כל זה באמת ריפא אותי, כאילו... הרי מעבר לזה שמתארי הכל זה שריר, זה יוצא לי מהנשמה לשיר, אני, זה לא טכניקה רק. ואז אמרתי, פאק, כאילו, זה גדול, אתה פתאום פעם ראשונה שאתה עומד על רצפה ושר, ולא בשביל המחיאות כפיים, לא בשביל שיאהבו אותך, אתה בא להגיד לחבר'ה האלה, תודה, מוזיקה היא באה בשביל לרפא אנשים. אני רוצה גם, כשאני אעלה לבמה בשמיני, ב-15 וזה, שאני אוכל להגיד שכולם חזרו הביתה. אבל את מחייכת, כי אתה יודע שזה לא פשוט. אבל זו התקווה. כן? הלוואי וזה כך יהיה. אני אופטימיסט חסר תקנה. איזה חי אתה חייב להיות. מה אני אעשה? כן. בתקופה הזאת, שמאתגרת גם את האופטימיסטים הגדולים ביותר, פבלו דווקא מצליח לראות משהו חיובי, או לפחות להבין איך עוד נצא מזה מחוזקים יותר. לפני המלחמה הייתה... תקופה איומה של ההפגנות, ושאת מרגישה שהמדינה הזאת הולכת פייפן. והייתה לי מחשבה, אמרתי, שמולי, מה אתה אומר, נעזוב לארגנטינה אם תהיה המהפכה המשפטית הזאת, כאילו, מה נעשה פה? זה כבר לא הקודים שלנו המוסריים לחיות תחת שלטון דיקטטורי. לא, לא אוהבים דיקטטורה, אנחנו. הלטינים לא אוהבים דיקטטורות. סבלנו מספיק מאחר הזה, עכשיו באנו לפה, תהיה דיקטטורה פה, לא רוצה. ואז מה שקרה עכשיו, אני חושב ש... שזאת הסתירה הזאת ש... שאבא שלי היה נותן לפציינטים ושמוליק נתן לי סימבולית שמשהו מאיר אותנו עכשיו, שאי אפשר לחיות איך שהיה לפני. ואני מקווה שזה ייגמר, אבל אני חושב שבסוף
זה כאילו, אני לא יודע איך אפשר להגיד שהחרה והטראומה הזאת, אבל היא תעשה משהו חזק ומהמם לעם ישראל. אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נקבע מה לעשות וננהיג את עצמנו, ולא נחכה להוראה מגבוה ולמסיבת עיתונאים כזו או אחרת, אזרחי ישראל. לא, אנחנו יודעים, אנחנו רוצים לבחור.